אם לא טוב לכם בחיים, אתם תבקשו מהאחרים שישתנו בשבילכם, שיתנו לכם דברים שיסגרו את הבורות הנפשיים שבכם. וגם אם יתנו לכם, אתם תרגישו שזה לא מספיק, שהם לא ישתדלו מספיק, שהם לא רואים אתכם. ואז מה שקרה, אתם תתחילו לסחוט בכוח או במניפולציות אנשים אחרים שיתאימו את עצמם לתבנית הלא ברורה שלכם, ובתכלס אתם תמשיכו להיות לא מרוצים. אם אתם תחיו בשלום עם עצמכם, יהיה לכם פה, בדבר הזה, בגוף, בנפש, בהתנהגות, באנרגיה, המון המון אהבה לתת לעצמכם, ומשם לתת לאנשים אחרים. אם אנשים אחרים ירצו לקבל את זה, אהלן וסהלן. אם לא ירצו לקבל את זה, גם אהלן וסהלן. אבל במקום שאתם תהיו תלויים, במקום שהבור הזה ינהל אתכם ויתן לכם תחושה של מחסור ותחושה של חוסר אונים והתקרבנות והתעסקות עם מניפולציה רגשית, אם טוב לכם, זה יקרין. זה יקרין עליכם פה, זה יקרין על אנשים אחרים בסביבה שלכם, בזוגיות, בילדים, בעבודה, בבריאות, בדימוי גוף, בחשק לעשות דברים, ביצירתיות, ברצון. רוב האנשים בתרבות שלנו לא טוב להם עם עצמם. לא טוב להם עם עצמם, ואז לא טוב להם לא בזוגיות ולא בהורות ולא בעבודה ולא עם הגוף ולא בשום דבר. והם מצפים שהמציאות בחוץ תעזור להם לשנות את עצמם מבפנים. וזה לא הולך, כי השינוי תמיד הוא מבפנים החוצה, לא מבחוץ פנימה. אם אני שונאת את עצמי, לא יעזור שאני אחיה עם בן זוג שיגיד לי כמה אני מושלמת ואהובה ומקסימה. אני לא אאמין לו, אני לא אתן בו אמון, אני אגיד הוא עדיין לא מכיר את הצדדים הלא טובים שבי, ולכן אני כבר יצר מלחמה. אם טוב לי עם עצמי ואני אוהב את עצמי, כל פידבק שאני אקבל יהיה בונוס, יהיה אקסטרה, יהיה תוספת מגניבה וחמודה. וגם אם אני לא מקבלת את זה מהסביבה, אני אתן את זה לעצמי. וזה חיים של אסירה מצד אחד, וסחטנית וכועסת, לעומת חיים של מישהי שמנהיגה את החיים שלה ויוזמת. ואני רוצה לשאול אתכם על הרצף הזה, איפה אתם נמצאים? אתם נמצאים במקום הנמוך עם הבורות האלה, ואתם סוחטים ולוקחים ומצפים ומתעסקים עם הסביבה כדי שתמלא לכם את הבור, או שאתם ממלאים את הבור הזה מלא אצלכם כי אתם לוקחים אחריות ואתם ממלאים, ואז גם אנשים כיף להם להיות איתכם. כי אתם ממגנטים אליכם. כי לא שאתם מושלמים, אבל אתם לא מסתובבים עם הבור ואומרים, תנו לי. אלא אתם מסתובבים עם מלאות כזאת של, טוב לי, אנחנו נותנים. ואם אתם צריכים עזרה במקום הזה, אם אתם נתקעתם באיזה נסיבות חיים מחורבנות ולא טובות, בואו, נקבע פגישה, תיכנסו לפרופיל, תראו שם את הקישור, תקבעו איתי פגישה ראשונה, אונליין או פיזית, בקליניקה שלי בצפון. ונתחיל לעשות איזשהו סדר בדברים, כדי שלא תבזבזו את החיים שלכם, ואת האנרגיות שלכם, ואת הכסף שלכם, ואת האנרגיה שלכם, על חיים כמו אסירים, כועסים ולא מרוצים. אלא תחיו אותם אחרת, וזה אפשרי. אני עשיתי את זה. ואם אני עשיתי את זה, גם אתם יכולים. אני רוצה לעזור לכם בזה. אז יאללה.